אם עלה ליבו לב לתקן, אשר פגם בעוד ברית קודש, והבין כי אמרה את רצון בוראו, עד שהשחית נפשו עד לחטא זה. כי הנפש נשחטת על ידי הפגם של ברית קודש, כי הקשר שלנו עם השם יתברך זה הברית שאיתה הקדוש ברוך הוא כרת איתנו קשר, וברגע שנפגם הברית נפגם הקשר, וזה נקרא שהשחית את נפשו. זה הקשר, זה בין הנפש לשם יתברך, ולכן כעת שהוא רוצה לחדש את הקשר, אז אחד הדברים שצריך להיזהר, כל ברכה וברכה, הברכות שאדם מברך כל יום, זה חידוש הקשר בינו לבין השם יתברך, ויברך בנחת ולא במרוצה, שלא ידלג שום תיבה, ישתדל שלא יברך את הברכות במהירות, בפרט התיבות של הזכרת השם יאמר אותם במילוי, כל אחד בדקדוק, וכן בכוונה שכל ברכה שאין בה הזכרת השם כראוי אינה ברכה, כל ברכה שאין בה מלכות כראוי גם כן אינה ברכה, והמדלג מתיבות אלה גדול עוונו מנשוא וכאילו לא בירך, וגם כמזלזל במלכותו חס ושלום. וגם אומר שתולדה של הדבר של מי שלא אמר ברכות כראוי היא בכלל הרעות שבא לידי טומאה, כיוון שהדבר הזה משפיע. אומר הפסוק, אם תלכו עמי בקרי הלכתי עמכם בחמת קרי. מה זה תלכו עמי בקרי? קרי זה טומאה. מתי? האדם לא מתבונן בברכות, לא מתבונן מה שהוא מוציא מפה, אז זה נקרא קרי, כמו שאדם במקרה מוציא מילים מפיו בלי שהוא מתבונן, בלי דעת, אז לכן זה נקרא קרי. לכן האדם חייב לשים לב לכל מילה ומילה, אז שעכשיו צריך לחדש את הקשר עם השם, ועל הכל יענש על זה שאכל בלא ברכה כתקנה, שהוא בכלל גזל, על שזלזל בהזכרת שם ומלכות, וגם הגיע חס ושלום לידי קרי בחמורה הטומאה היוצאת ממנו, והייתה מסילה לסדרה אחרה למשול בו. על כן נראה את כל התוצאות של הדברים האלה והתבונן בעת שהוא מברך. למי מברך? לבורא שבראו וברא את כל העולם, הוא הנותן לך כוח לעשות חיל בתוך המאכל הזה, להחיות את גופך, ואחרי התבוננות זו אז יברך ביראה ואהבה, שמחה והכנעה רבה, שיתבונן החשיבות של הברכה שתהיה מתוך כוונה, ואז כל ברכה תהיה כמו אדם עומד בשעת עמידה, בשעת תפילה, כמו שעומד בתפילה ביום הכיפורים, כמו ברכת המזון של סעודה המפסקת. צריך להיות כל ברכה ככה, ואז בן אדם כל ימיו בקדושה. זה הרי מחדש את הקשר, כמו שאמר הפסוק, מה השם שואל ממך כי אם ליראה? אל תקרא מה אלא 100. 100 ברכות מביאים ליראת השם. מתי? שהוא מתבונן בזמן שהוא מברך. למי הוא מברך? למי שנתן לו, מי שעכשיו מחיה אותו, שנותן את הכוח במאכל כדי שהוא יקבל כוח לעשות את עבודת השם. ואדם מתבונן בזה, אז בחזרה הקשר שלו עם בורא עולם נמצא שהתיקון השלם זה לא רק שאדם עושה בימים האלה את כל מה שצריך משובבים, אלא התיקון, מה שצריך לעשות זה שאדם מחזיר לעצמו את הדעת שהשם יתברך בכל פעולה ופעולה, זה מחזיר את הקשר. זה נקרא תיקון הברית, הקשר בינו לבין השם יתחזק, ואז אומר הקדוש ברוך הוא כאילו קיימת את הכל, מה שואל ממך כי אם ליראה, זה מספיק לי. 100 ברכות האלה שהתבוננת בהם זה מספיק לי כדי לתקן את הכל, וכמו שה100 ברכות שתיקן דוד המלך ביטל פורענות, ככה גם כן אנחנו שנדקדק בזה נזכה גם כן לבטל פורענות.